אני 55 שנה במדינה הזאת. לא יאמנתי שיהיה יום דבר כזה, יבואו להרוס על הבית לאנשים כך. למה? אני לא יודע למה הם מענישים בנו, דווקא איתנו. דווקא גבעת בר היא שכינה שלנו. לפני שנה התגוררו פה שכנים, קיבלנו אותם, לא דיברנו, לא שום דבר. אהלן וסהלן. הם שכנים שלנו. יש להם מים, יש להם חשמל, יש להם הכל. יש להם שומר, יש להם שערים, יש להם תאורה מלאה. אנחנו בלי שום דבר. על הקנטי. אין לכם מים? אין לנו מים. מאיפה יש לנו מים? אין לנו מים ואין לנו חשמל. אנחנו בעזרת גנרטור אולי מדליקים חשמל שעתיים שלוש. כלומר, ב-99 רק איבדתם את האדמות? איבדנו את האדמות, אנחנו נניח מעבדים, זורעים חיטה, באים עם מטוס, מרססים. ארבע פעמים או חמש פעמים רססו. רססו אדמה, החיטה, החיות, אנשים, הכל. זה מטוס עבר על כולם. אחרי עשו משפט, לא יודע, ואמרו אסור לרסס. עלו אחרי זה עם טרקטורים. אנחנו זורעים, נניחו שחיטה או סעורה או שדורה או שמשהו אחר. לפני הקצירה שלו בחודש, באים חורשים עם הטרקטורים. וככה זה מתמשך. והורסים את הבתים. הריסות בתים ואת היבול חורשים עם הטרקטורים שלהם. כמה פעמים הרסו לך את הבית הזה? הבית הזה הרסו לי איזה שבע פעמים. אני נתתי איזה 50 שתיל של צברס, היום הם משוב ולכיסח את כולם. כבר שלוש חודשים אני מגדל בהם ונותן להם מים ונותן להם הכל. אני יודע שהיהודים סבלו בחיים שלהם. אני יודע, ראיתי בטלוויזיה הרבה. כאב לי הלב שאני ראיתי עליהם ככה. למה? לפחות זה בן אדם. אז העונש שהם קיבלו מחזירים לנו? למה? הרי אנחנו בני אדם. הרי אתה סבלת מדברים כאלה. ולקחת על הגוף דברים כאלה. ראית בטלוויזיה שקרה לך ככה וככה. הוא בא להעניש אותנו, אנחנו? במה אנחנו אשמים? אנחנו אזרחי מדינה. ורוצים שיווי זכויות בינינו לו. לבין כל אזרח מדינה פה בישראל. הנה שכנים שלנו, קיבוץ משמר הנגב, קיבוץ שובל, גבעת בר, הנה בית קמה, כולם. אותו דבר, האדמה היא אדמה. אם זה בקיבוץ או אם זה פה. זה כולה אדמה. ואני לא ראיתי פה בעולם הזה שבן אדם יש לו חלקה שלו ורשומה בשמו, גם במדינת ישראל וגם חוץ ממדינת. בזמן העותמנים, הסבא שלי קנה את האדמה, לא דיברו אותו. באו הבריטים, שירו אותו באדמה שלו. דווקא רק ישראל תעשה ככה? אני חושב השוטרים שבאים להרוס, לא נעים להם. אני רואה בעיניים שלהם, במצבון שלהם, לא יפה. הם מרגישים לא נוח. אני רואה עליהם לא מרגישים נוח. שהם רואים, באים לבן אדם, יש בבית 20 נפשות, יש ביניהם תנוקים, יוצאים בכיפת השמש, עם העבר, עם הבלגן הזה, תצא מהבית, אני רוצה להרוס. בית כזה, עץ ויוטה, מסכן מדינת ישראל?